שלום, כאן תמיכה של EA, במה אוכל לעזור? שלום, קניתי את המשחק Battlefield 3 לפני כמה ימים והיה לי בעיה איתו. אוקיי, תספר לי עליה. טוב, בעיקרון התחלתי את המשחק, נרשמתי, הכל הלך חלק, משחק כיף דרך אגב. שיחקתי, אז פתאום כאילו יריתי על מישהו ופתאום היריות הפסיקו והשחקן שמולי התחיל להוריד את האפוד שלו או משהו כזה. אוקיי. ואת הנשק שלו התחיל, אני לא יודע, אבל השחקן שלי לא הצליח לזוז. אוקיי. והשחקן מולי התחיל להוריד את כל המדי צבא שלו. אני לא יודע אם זה חלק מהמשחק, אני כאילו... אני עוד לא שמעתי על דבר כזה, לפחות שמישהו מתלונן על זה, אני אישית לא משחק במשחק, אני יכול להעביר אותך למישהו שמשחק במשחק וליצור איתו קשר. אתה רוצה? טוב, תודה. אני מעביר אותך. שלום! שלום. הבנתי שאתה מבין יותר בבטלפילד 3? לא, כאן זה מחלקת תמיכה. אתה צריך שאני אעביר אותך לגיימרים? אני לא יודע, היה לי בעיה עם אחד המכשירים. אני אעביר אותך לגיימרים. רגע, רק שנייה. שלום, EA, במה אוכל לעזור? שלום, שלחו אותי, יש לי בעיה בבטלפילד 3. אני חושב שכבר דיברנו. אז אתה, כן, אז שלחת אותי לבחור שאמור להבין בבטלפילד 3 והם שלחו אותי לפה עוד פעם. אני לא יודע מה... אתה יכול לעזור לי בבעיה? אבל כבר סיפרת לי את הבעיה שלך, נכון? אתה זה שהתחילו לרוץ אחריו עם נעליים שלופות? לא, מה פתאום, לא. אני אספר לך את הבעיה. אני שחקתי בטלפילד 3, קניתי אותו לפני כמה ימים והכל היה בסדר גמור. עד שפעם אחת באחד המשחקים שלי פתאום יריתי על מישהו, היריות הפסיקו. היה לי תחמושת והכל, אבל היריות הפסיקו באמצע. הכל נעצר והדמות שמולי התחילה להוריד את האפוד שלה או משהו כזה וזרקה את הרובה והתחילה ממש להוריד את כל המדי צבא שלה. ואני מנסה להבין אם זה חלק מהמשחק, אני לא... בוא אני אתחיל לשאול אותך כמה שאלות די פשוטות ואנחנו ננסה להתקדם ולראות למה זה קורה. בסדר? אוקיי, טוב. אז קודם כל אתה משתמש בהאקים, איימבוט, צ'יטים? לא. אתה בטוח? כן. יכול להיות שיש לך איזשהו וירוס על המחשב? לא, המחשב שלי נקי, קניתי אותו לפני כמה ימים. אני מבין. קנית אותו נקי. תראה, אני לא ממש יודע מה להגיד לך, כי אני לא משחק בטלפילד. אני לא רוצה עכשיו להתחיל לטרטר אותך, אבל תראה, אין לנו בעיות במשחק, אז אני חושב שאתה... בוא נסגור את הסיפור. אני פשוט מנסה להבין... אדוני, בוא נוריד את הטונים. בוא נוריד את הטונים, אדוני, ונתחיל לדבר בצורה מנומסת. אנחנו נסגור את הסיפור הזה בכך שניתן לך סיריאל קי לאיזשהו משחק ואתה תשתוק. לא, אני מנסה להבין. אני אתן לך 2 סיריאלים. לא, אני רוצה לשחק בטלפילד. כאן 3 וזהו. לא, אני קניתי לשחק ואני רוצה להבין מה קרה. אדוני, אני לא יודע מה קרה. אני חושב שאתה משתמש פה השחקן שעמד מולי תכסיסים מלוכלכים. אדוני, תוריד את הטון, אדוני. אדוני, תוריד את הטון. התחיל לגעת לי בשחקן. השחקן שלי ננגע על ידי שחקן אחר שלא לבש מדים. אתה יודע, זה משחק מלחמה, אנשים ננגעים. אני לא יודע אז מה תכנתתם במשחק מלחמה, אני לא יודע, אני חושב שהשחקן שלי נאנס. אדוני, זה האשמות מאוד מאוד חמורות. אני באמת לא מבין, כאילו, אני מנסה להבין מה קורה ואתה לא עוזר לי. אני לא יכול לעזור לך מכיוון שאני לא משחק. שיחקתי אתמול. השחקן שלי נמצא בחדר חשוך לבד, בלי המדים, בלי כלום, לא יכול לי לראות.
במשחק, הלכתי ערום במשחק. תשמע, ידידי, אני באמת, בוא נסגור את זה עם 3 סיריאל קיב. אני לא רוצה סיריאל, אני רוצה אבל אני לא יודע איך לעזור לך. חסכתי חודשיים. אני אעביר אותך להודים. אני אעביר אותך לתמיכה ההודית, אתה רוצה? זה יעזור? לא, אבל אתה רוצה? אז למה אתה רוצה לשלוח אותי לשם? למה? כי אני לא יודע מה להגיד לך. אדוני, אני בסך הכל פקידת שירות, אני לא יודע מה להגיד. פקידה? אתה רציני עכשיו? אתם צוחקים עליי, נכון? איפה המצלמה? איפה המצלמה שעכשיו אתם תגידו זה פספסת, פספסת, אני רוצה לשחק בבאטלפילד 3 כבר יומיים אני מחכה לזה, אף אחד לא עוזר לי, אתמול דיברתי עם מישהו, היום דיברתי עם מישהו, כל הזמן שולחים אותי. עם מי דיברת? אתם שולחים אותי. אתה מאקטיביז'ן, נכון? אתה מאקטיביז'ן. אדוני, אני מבקש ממך להוריד את הטונים. אתה בוגד. אתה בן אדם בוגד. אקטיביז'ן שלחו אותך והם רוצים לעשות לנו תחבולות במשחק. זה אקטיביז'ן, אני משחק באטלפילד 3. אוקיי? אני רוצה לשחק באטלפילד 3 כמו שצריך, בלי שיפשיטו אותי, בלי שמישהו יתפשט מולי. אדוני, בוא נעשה סימולציה קצרה, תיכנס למשחק בבקשה. תיכנס למשחק בבקשה, אדוני. מה? בוא נעשה סימולציה קצרה ותיכנס למשחק. אני מפחד, אני לא רוצה. תיכנס אדוני, אני לא אוכל לעזור לך אם אתה לא תהיה כרגע במשחק. להדליק את המחשב? תדליק אותו. חייב? כן, מהר בבקשה. אוקיי, אני מדליק. אני מחכה. הנה הוא נדלק. אוקיי. תיכנס לבאטלפילד? תיכנס לבאטלפילד 3 בבקשה, דרך הבאטלוג. דרך הבאטלוג, אוקיי, שזה אוקיי. נכנסתי, זה טוען, מה, להיכנס למפה מסוימת, משהו? לא, זה לא משנה. תיכנס למפה שבה זה קרה לך, בה הבעיה קרתה לך. אוקיי. אני מזכיר, אני באמת מפחד, כאילו כבר... טוב, אני אכנס. טוב, תשמע אדוני, הזמן שלנו עבר. רגע, לא. אני לא יכול לעזור לך, אני אשלח לך במייל... המחשב מתחיל לעלות עשן, המחשב מתחיל לעלות עשן. אדוני, אני לא יודע איך לעזור לך, תודה. אני הולך למות, זהו, אני הולך למות עכשיו, אני יצאתי על זה כל הכסף שלי. הלו? הלו? שמישהו מביא מים! הלו? הלו? הלו?